השעה 3:30 בבוקר, אני בצומת התמרים ואילות. יוצא לחפש אם אפשר לעשות את כל המונופול של ישראל ביום אחד, רק עם תחבורה ציבורית. אז אנחנו מתחילים באילת, בצומת הרחובות התמרים ואילות. עכשיו בדרך לתחנה המרכזית של אילת, לאוטובוס הראשון ב-4 בבוקר לכיוון תל אביב. אנחנו כמובן לא ניסע לתל אביב, נוסעים עד באר שבע, יש לנו שם כמה טיולים. הגענו להפסקת רענון, עמדק הערבה או משהו. חיזבאללה התחיל לתקוף את ישראל עמוקות. אני לא יודע אם נצליח להגיע היום לכל הנקודות או שזה יצטרך להתבטל. בכל מקרה כרגע זה נראה שעד השעה 10 זה ייגמר. נראה בהמשך אם יהיה איך להגיע לטבריה, נהריה, או שבוטל. כוחות אמריקאים נבחרים. משחק מצליח דרך אילות, ופה אנחנו מתקרבים לכלא אשל. ניסו להכניס אותי לשם כמה פעמים. זאתי דרך אילת מבאר שבע, להגיע לאילת זה כאן, דרך אילת. עכשיו אנחנו נכנסים לכלא אילת. התחנה הבאה, כלא קידר. נוסעים ילדים, זכרו לתקף בכל תחילת נסיעה באמצעות כרגע במרכזית של באר שבע, אני מנסה להבין איך מגיעים כל העירוני. הנה אנחנו, אנחנו צומת חזר, צומת המשחררים בצד שני. צומת המשחררים, רחוב המשחררים. נראה מתי יש 470, אם שווה לי לחזור לתחנה המרכזית או לא. יש אחד שיוצא עכשיו ויש אחד עוד רבע שעה, ואני תכננתי בכל מקרה ב8:30, עכשיו 7:45. נראה לי שעדיף לחזור ונתפוס מקום טוב באוטובוס. נשארתם חפצים אישיים באוטובוס? שעתיים, אפילו פחות, שעתיים.
ירושלים. יש לנו פה כמה נקודות, כולל השוד הגדול. הרי מס זה שוד, אבל יש את זה במונופול. מס הכנסה. עכשיו במרכזית של ירושלים, נחכה לרכבת הקלה. יש עוד קינג ג'ורג', בן יהודה ועוד רחוב, כולם באותו מקום יחסית. אז ללכת לשם ולחזור חזרה, אחר כך לוקחים רכבת בתל אביב. עוד רגע מגיע לצומת של יפו קינג ג'ורג', ומשם גם הליכה קצרה לבן יהודה. ברחוב יפו יש לנו את המלך ג'ורג' פה ליד. מלך ג'ורג' והליכה קצרה לבן יהודה. בן יהודה עוד 20 מטר ממני. משם צריך לרוץ לרכבת הקלה, לרוץ לרכבת ישראל, ונוסעים לתל אביב ורמת גן. שם הולך להיות הרבה יותר מסובך, בעיקר בגלל דיזינגוף שלא קשור לשום מקום אחר, פשוט תקוע באמצע תל אביב, וזה לא קרוב כמו שהיה עד עכשיו בצמתים. הנה בן יהודה. עכשיו ברכבת ירושלים, הרכבת הבאה עוד 4 דקות, אז אין לי למה לרוץ. יש אחת עוד חצי שעה, יהיה לי פה הרבה זמן לשבת, לנוח, גם ברכבת עצמה, נוכל להטעין הכל, לאכול. סך הכל אני מקדים בשעה את מה שתכננתי. עכשיו אנחנו ברכבת, הרכבת יוצאת עוד רבע שעה, יש לי זמן לנוח, להתאים את הדברים. בינתיים בואו נעבור על איפה שנסענו, איפה שהיינו. אז יש לנו את לוח המונופול. התחלנו את הבוקר באילת, ברחוב אילות ושדרות מרים. זה היה לנו בצומת אחת. אחרי אילת נסענו צפונה לכיוון באר שבע. דבר ראשון הלכנו לדרך אילת, שזה הדרך שיוצאת דרומית לבאר שבע, מגיעה לאילת. לפני שהמשכנו לדרך המשחררים ושזר, נסענו לכלא, כלא אלה, כלא אשל, כלא לא יודע מה, זה מה שהיה שם. משם המשכנו בתוך באר שבע לדרך המשחררים, דרך שזר, ואז חזרנו לתחנה המרכזית בבאר שבע. שם עליתי על 470, נסיעה ארוכה לירושלים. עכשיו בירושלים, ליד התחנה המרכזית, יש לנו את מס הכנסה, שזה מס מותרות. ובירושלים עלינו לרכבת הקלה, שהיא עוברת את רחוב יפו. ירדנו בתחנה מרכז ליד מלך ג'ורג', המשכנו קצת דרומה לבן יהודה, סיימנו את ירושלים, עלינו חזרה לרכבת. מפה אנחנו נוסעים לתל אביב ורמת גן. שם יהיה לנו הרבה יותר קשה, כי דיזינגוף לא קרוב בשום מקום, ויש לה עוד הרבה נקודות כמו חברת חשמל ומקורות, אבל יש לנו שם רכבת תחתית, שתכננתי את זה, הקו האדום עדיין לא היה פועל, וברכבת התחתית הייתה אמורה להיות הכרמלית, וגם הקו האדום ממש עוזר בנסיעה עצמה. אפשר להגיד שהייתה לנו הפתעה היום בחיזבאללה, אז נמחוק את זה גם, יכול להיות שבהמשך יהיו עוד הפתעות. מכיר איך שיוצאים מסבידור, יוצאים ישר לרחוב ז'בוטינסקי, רחוב אבא הלל הוא פה בפינה,
וביאליק קצת למעלה, נראה אם נלך לשם, ניקח אוטובוס. חם לי. אז אני כבר רחוב ז'בוטינסקי, שלט, ממש פה לידינו. ז'בוטינסקי. הייתי באילת, אמרו לי שיהיה חם, לסבול, והיה חם, אבל היה 3 בלילה. עכשיו פה בתל אביב. פאק. רמת גן, לא? בתל אביב. לא. פאק, איזה חם. אני לא רואה שלט. שבלי שלט זה לא נחשב. הנה אבא הלל. שלט על בניין, זה גם טוב. אבא הלל. אתה יודע שהרבה שואלים את עצמם מה עם חניה חופשית, איפה אני אלך לחניה חופשית. עכשיו אני ברמת גן, זה לא בעיה למצוא חניה חופשית. מדרכות של רמת גן זה חניה חופשית. אצל כרמל כולם חונים חופשי. ויש לנו את ביאליק. ועכשיו הגענו לתחנת ביאליק של הרכבת הקלה. זאת תהיה הרכבת התחתית שלנו. פרוטיפ ברכבת הקלה, לכו למעליות תמיד. ריבח. יש פה יציאה ישר ללינקולן, שם אני צריך. איזה פאקינג חום. איזה פאקינג חום. פאק. משרדים של מקורות, ליד האמפה, חברת המים. לא יודע אם זה הלך לאיבוד, אבל ניסיתי לעשות קיצור דרך שלא עבד. לא, זה גינה פרטית, אני לא יכול לקפוץ כאן. צריך לעשות כל הסיבוב. חשבתי תל אביב זאת עיר, אין פה גינות פרטיות. מצאתי את הדרך, הגעתי לרחוב החשמל, וממש עוד 30 שניות עם משרדים של חברת החשמל. חברת חשמל. עכשיו הולכים לאלנבי. אני מקווה שאני הולך בדרך הנכונה. אין פה צל. אני סובל קצת. אלנבי. הופה. אלנבי. זה הדרך לדיזנגוף. צריך להסתובב עוד. עולים על אוטובוס 65 ומשם מגיעים לאבן גבירול, דיזנגוף, משהו באזור, ואז אפשר להגיע לדיזנגוף. איזה רחוב מקולל. עכשיו קצת מזגן, קצת לשבת. אבל עוד מעט נגיע לדיזנגוף. היכל התרבות, דיזנגוף. עכשיו דיזנגוף. עכשיו אוטובוס 650 לנתניה. קצת זמן לנוח אחרי רמת גן תל אביב שהרגו אותי. אגב, כל מי שגר בנתניה ועובד תל אביב, אם אתם לא נוסעים ב-650, מה אתם עושים? קיצור, אנחנו על 650, צריכים להגיע לחיים ויצמן הרצל. 28 דקות, בוא נראה שזה באמת אנחנו. כן, סבבה, עוד 28 דקות אנחנו מגיעים, 27 דקות. ומשם אנחנו נוסעים לחיפה, 947. בוא נראה נתניה.
33 דקות. זאת אומרת שנהיה בנתניה כלום זמן אם נספיק, אם לא אז הרבה יותר מדי זמן. מחלף נתניה. טוב, עולים עכשיו בנתניה. יש לי ממש 5 דקות לצלם. התחנה הבאה, שדרות חיים ויצמן, הרצל. הגענו לנתניה, ממש יורדים ברחוב ויצמן, צומת הרצל עם בנימין. הנה ויצמן, הנה הרצל, ובנימין זה שם. הנה בנימין, תחנה המרכזית, קצת שירותים, קצת לקנות מים, קצת לקנות אוכל. ונוסעים לחיפה. כאילו רק לפני 10 דקות עליתי במחלף עד נתניה, כבר יורד חזרה, בדרך צפון, בדרך לחיפה. הגעתי לחוף הכרמל, עוד 10 דקות יש את קו 3. התחנה הבאה, המלך שאול. דרך מוריה זה שם, צריך להמשיך שנראה שלט כלשהו. טוב, אני לחלוטין בדרך מוריה. אין שלט. מה השלט הזה אומר? מוריה, אני רואה. יופי. אבל למה הוא באמצע הכביש? יש לו שלט? מה זה דבר הזה? למה באמצע הכביש? טוב, נצטלם מכאן. איפה הוא? הנה השלט. אולי לא רואים, אבל זה מוריה. טוב, ירדנו מהכרמלית ויש לנו את רחוב החלוץ. רחוב החלוץ. אחרי שקיבלנו הפתעה בבוקר מנסראללה, נשאר לנו גם תיבת מזל. תיבת מזל. דרך אצלך. אחלה שלט. דרך אצלך. זה חנות שעובדת עדיין, היא נראית יפה. נראה לי שאמור להיות שם, לא יודע, לא מזרח. זה נעליים, כן. בסדר, אני סתם ראיתי שיש פה חנות דרך אצלך, אמרתי אני חייב לבוא. אני אעשה את כל הנקודות. טוב, יפה, בהצלחה. טוב. טוב. אני בתחנה כלשהי. מחכה לקו 3. יש שם ילד חרדי על סקייטבורד, לא ראיתי כזה. אני לא אצלם כי הוא ילד. קצתי שלט של עסק או בית או רחוב העצמאות. זה פחות מה שהייתי רוצה, אבל זה מה יש כרגע. פה דרך העצמאות. טוב, פה צילמתי את רכבת מסע.
נמחקו לי הסרטונים, אז יש רק את התמונות. הנה התמונה השנייה. ומפה אנחנו ממשיכים צפונה. טוב, אז פעם קודמת שהסתכלנו, היינו בירושלים בדרך לתל אביב. בתל אביב ירדנו בסבידור. הלכנו לז'בוטינסקי ואבא הלל. לקחנו אוטובוס קו אחד, הגענו לביאליק. בביאליק צילמנו אנשים במדרכה, בחניה חופשית. ולקחנו את הקו האדום לקרליבך, ברכבת תחתית. בקרליבך יצאנו, הלכנו לרחוב לינקולן, הגענו למקורות, חברת המים, הלכנו ברגל לחברת חשמל ולאלנבי. מאלנבי הסתובבנו קצת, מצאנו את קו 65, הגענו לדיזנגוף. אחרי זה הגענו חזרה לבגין, למסגר, נסענו לנתניה, בנימין, ויצמן, הרצל, הכל ביחד. צילמתי את נוסח הכנסה, בוא נעשה אותו עכשיו. מנתניה נסענו לחיפה, עלינו ישר למעלה, שמנו את מוריה, עשינו את החלוץ, עברנו ליד הלוטו, זו תיבת מזל, ובחנות דרך צלחה. אחרי זה נסענו לעצמאות, נכנסנו לרכבת 8, היה שם, רכבת מסע. נשאר לנו הולך לכלא, רכבת צפון, רכבת הפרברים וכל דברים. זה קריית מוצקי. רכבת נהריה. אין טילים. אין טילים בנהריה. כל פקינוס. אנחנו צריכים להגיע ללך לכלב. תחנת משטרת נהריה, רק שלא יעצרו אותי עכשיו. טוב, מה שקורה זה שאני מגיע למרכזי במפרץ, משם לוקח 430 לטבריה. הייתה לי אפשרות לקחת אוטובוס שלו נוסע לצפת ומשם לטבריה, אבל זה יותר ארוך. קצת אימום. הקטע שיש לי 6 דקות, והרכבת נראה לי גם מאחרת. אז נרוץ קצת. האוטובוס עד 10 דקות. אני אשכרה במתח, כאילו לא בטוח שאני אספיק אותו, אז אני אבכה. טוב. צריך לרוץ. יש לי עוד 8 דקות, זה לא כזה לרוץ. אני רק מקווה שזה היציאה לתחנת אוטובוס. מה? משהו קופץ. קווים בין עירוניים. אנחנו צריכים רציף 2. רציף 17. מה? אוי ואבוי לי. 5 דקות. זה רציף 20. איפה זה רציף 2? אולי אני לא קראתי טוב. זה 20. עמק. איפה זה? 430. מרכזית המפרץ. פלטפורם 2. מה זה פלטפורם 2? יש לי עוד 4 דקות, וואו. נמצא. לאוטובוס הגעתי. יש עכשיו 2 נסיעה, בית פחות.
אבל יהיה חשוב, אז לא יהיה עדכון עד שנגיע לטבריה. וזהו, זה החלק האחרון, חלק הסופי. עכשיו נכנסים לטבריה, והייתי גמור והייתי עייף, ואני לא אשקר שעכשיו שאנחנו נכנסים ההתרגשות עולה שוב. בדיוק סיימתי ראיון עם רשת ב', דחפו שאני אבוא, שאני אדבר. דיברתי, היה מוזר, היה בסדר. אבל עוד רגע אנחנו מגיעים לתחנה האחרונה ואפשר לסגור את היום הזה. אין לי מושג איפה אנחנו באמת. כל טבריה נראיתי אותו דבר. טוב, זהו, מרכזית באר שבע. אני אפתח טלפון. ירדן, הגליל, העצמאות. איפה היציאה פה? מה זה כל הסיבוב הזה? זה נראה רחוב ירדן. אשכרה זה הולך להיגמר עוד רגע. איזה פלא. שוטר חונה קום. הירדן, בן זכאי, עוד לא, עוד לא. הנה, אבל יש שם שלטים חדשים. יופי, בכל הצדדים יש שלטים. זהו. זהו. המלון שלי פה. זהו. אשכרה. זהו. זה נגמר. רחוב הגליל. רחוב הירדן. רחוב העצמאות. זה יותר כיכר, אבל זה מה יש. זהו. נגמר. לישון. אז כל היום אני עדכנתי בטוויטר ואיכשהו זה התפוצץ, אז תודה לכולם, תעשו סובסקרייב, ביי ביי.